הצעירים והישראלים הצעירים של שתי הקבוצות, ובעיקר בני הרצליה. לא בהכרח לקח. היידיגר בינתיים עובר שם בקלות, זה ליקוביץ' עם סלווה עבירה. מיד ייכנס בהרצליה סטורם וורן. רביץ' משחרר את זה להיידיגר, לשלוש, כמה שמקסוויל. היידיגר לשלוש, זריקה קשה. שנכנסת! הרצליה. רובינשטיין עליו, זה הולך לזהבי, חזרה להיידיגר. היידיגר עובר, וצ'וברוביץ' שם שם יד. משחק עונתו רביעית למעשה כבר במכבי חיפה. טיל לזליקוביץ', להיידיגר, עוד שלשה של מקס היידיגר. הרצליה תנסה לנצל את זה כדי לפתוח כאן פער, ויל עם הכנסת כדור יפה מאוד להיידיגר, סלווה עבירה! לפחות זמנית את ים מדר, ראש טבלת מלך הסלים הישראלי. הנה צעד בכיוון הנכון. נקודות, שבעה אסיסטים וחסימה יש למרלן ויל היום. היידיגר לשלוש, עוד שלושה של מקס. היידיגר כל הדרך. היידיגר מוציא את העבירה מרובינשטיין, on the floor. תומאס עם קובינס, לקח את זה בזמן, פוגע בטבעת, מספיק לקחת את הריבאונד תומאס, משאיר את זה להיידיגר. זה נכנס למקסיום. היידיגר עם הכדור להרצליה, ביתרון 3 נקודות כאן, 87-84, דאו עליו, תומאס בא לחסום. היידיגר עובר יפה, תראו את מקס היידיגר עם עוד 2. פתאום עכשיו של הרצליה. היידיגר בסל הבא, סל השדה הבא, יעלה לראש טבלת מלך הסלים הישראלי. הרצליה בריצה של 13-2, ככל הנראה משתלטת כאן על המשחק הזה ומסדרת לעצמה פרידה נאה ונעימה מהעונה הזאת. הנה מקס היידיגר! תואר רביעית למעשה כבר במכבי חיפה. טיל לזליקוביץ', להיידיגר, עוד שלשה של מקס היידיגר.